ברוכים הבאים לסרטון פורטנייט, וזה הסרטון הפורטנייט הראשון שאני עושה. ואז היום אני אעשה סרטון פורטנייט, ואם אתם רוצים שאני אעשה על משחק אחר ואני אכיר לכם אותו, אז תגידו לי, בשמחה. ובלי יותר מדי חפירות בואו נתחיל. אז בינתיים נחתנו במקום שאני תמיד נוחת בו, וזה לא אני שאני משחק, כאילו זה בן דוד שלי. אז בן דוד שלי משחק עכשיו, ואולי בדרך אני קצת אשחק או משהו כזה. תשימו לייק, ואם מגיעים ל5,000 לייקים, אני מבטיח. אם מגיעים ל1,000 לייקים, אני מבטיח שאני אעשה לכם 1,000 לייקים, אני מבטיח שאני אעשה לכם איזה משחק שאתם רוצים, אבל תכתבו בתגובות וגם תיתנו סאב. תירשמו לערוץ ותיתנו לייק. אז בינתיים לא בא לי לדבר יותר מדי, כאילו שאני לא זה, אז תצפו בינתיים. ואם יש משהו לא הבנתם או כן, תכתבו לי בתגובות. אז לפני שאני צילמתי לכם סרטון, שיחקתי עוד משחק, ואתם לא מבינים, ניצחתי. 5 פעמים ברצף ניצחתי. אז כל מי שרשום לי לערוץ יודע שאני מתחיל חדש. לא מבינים אם זה קשה לא יודע איך אני אספר את זה. אז כל מי שמתכנן לפתוח ערוץ, אני אגיד לכם את האמת, זה לא לגיל שלכם, צריך הרבה אחריות. כי מי שהיה רשום לי לערוץ הקודם, ראה שהוא נמחק. הוא פשוט לא עבד ומשהו השתבש שם, אז נמחק לי הערוץ, ופתחתי ערוץ חדש. אז בינתיים אנחנו עכשיו כאן משחקים, ולא בא לי לחזור עליכם יותר מדי. תמשיכו לצפות ותהנו. מקווה שאתם נהנים. אז כמו שראיתם נכנסנו לזון, זה היה בלי כוונה, אבל לא שמנו לב גם. הנה, יש שם מישהו, הנה, יש, הוא מת, יש. אז כבר הרגנו 5 ועוד שנייה 6, ונשארו 18 נשארו, זה באיתנו, אנחנו לא נחשבים. יש שם מישהו, הנה יש שם מישהו. אני רק נפתח את זה, אני אקח את כל הדברים שנצטרך, ניקח את זה. ונעלה להרוג אותו, ונצטרך את המשחק. תתנו לי גם שתגדילו לנו את המזל לנצח. אז כל מי שרואה את הסרטון הזה, בבקשה תירשמו לערוץ. כאילו, רק אם אתם אוהבים את התכנים. אם אתם לוחצים על התמונת פרופיל שלי, אתם תראו שם כל התכנים שאני עושה, ולכו לראות, לכו תצפו. כאילו, כמו שרואים, זה הסרטון הראשון שלי בחיי שאני עושה, הסרטון הארוך. כאילו, אף פעם עשיתי סרטון ארוך. תמיד עשיתי סרטון של 3 דקות, דקה, 2 דקות, חצי דקה. אבל אף פעם לא יצא לי לעשות סרטון כזה ארוך, כמו שאתם רואים עכשיו.
אז נשארו 5 וכבר הרגנו 16. לא, נכנסנו לתחזון. יש. וואו! ניצחנו! תקשיב. הלאה, נתראה בסרטון הבא, ויאללה ביי!